בצהריים טובים וטוב בהפטרה. ההפטרה היא פותחת בספר מלאכי. ספר מלאכי זה הנביא האחרון שמתרגש, קרא במלאכי. זה מה שנקרא נביאים האחרונים, ימי בית שני. וההפטרה פותחת בהתחלה, במסד דבר השם אל ישראל ביד מלאכי. אהבתי אתכם אמר השם, ואמרתם במה אהבתנו. הלא אך עשיו ליעקב, לאום השם ואוהב את יעקב, ואת עשיו שנאתי, ועשים את הרב שממה ואת נחלתו לתנות בלבד. זאת אומרת, ההפטרה, יש לנו בפרשה שלנו את יעקב ועשיו, זה שיעקב מקבל את הברכות, והעניין האלוקי יעבור עובר אליו. והקדוש ברוך הוא אומר שהוא, אהבתי אתכם אמר השם, ואיך יודעים שהקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, לפעמים לא מצליחים את זה בצורה ישירה, אלא כשרואים את ההשוואה לאדום. גם אם רואים שאדום, לפעמים הם מצליחים, זה רק יהיה משהו זמני. אבל הנצח, עם ישראל הוא מי שיצליח גם מבחינה חומרית וגם מבחינה רוחנית. כל מיני מפרשים שאומרים שהמצב הרוחני של כלל העולם תלוי בעם ישראל. כי אנחנו רואים בפרשה שיעקב מתאמץ לקבל את הברכות, אבל לקבל את הברכות זה מחייב. מי שנושא את הברכה, הוא צריך להתנהג בצורה ראויה. כי תאמר אדום בוששנו ונשוב על לבני חרבות, כה אמר אדוני צבאות, הם היבנו ואני אהרוס, וקראו להם גבול נשאר לעם אשר זעם אדוני עד עולם, וינכם תראנה ואתם תאמרו יגדל אדוני מעל לגבול ישראל. גם אם אדום יצליחו בתקופה מסוימת, בסופו של דבר עם ישראל יגבר יותר, אפילו אם הוא הקטן, והאור שלו במיוחד שבו יצא מעל הגבול, וישפיע על העולם. ואז ההפטרה ממשיכה בנקודה ככה מאוד מעניינת, שאני ככה ניסיתי להבין קצת את הקשר, והקדוש ברוך הוא, או מלאכי הנביא, מתחיל פה עם תוכחה מאוד גדולה לכהנים, שהם בעצם לא עובדים בבית המקדש בצורה מכובדת, אלא מה שנקרא כל מה שנותנים את כל הבררה, כביכול, כי הקרבת קורבנות. בן יכבד אב, עבד אדוני, ואם אב אני, היה כבודי, אם אדונים אני, היה מוראי, אמר אדוני צבאות לכם, הכהנים בוזי שמי, ואמרתם במה בזינו את שמך. עונה הקדוש ברוך הוא, מגישים על מטבחים לחם מגואל, ואמרתם במה גאלוך, ואומריכם שולחן אדוני וזהו. וכי תגישו ניבר מזבוח אין רע, וכי תגישו פיסח וחולה אין רע, הקריבה עונה לפחדיך, יצחצך או יישא בניך, אמר אדוני צבאות. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בא ואומר, לאורך כל הדבר הזה, שצריך להקריב קורבנות שהם מכובדים, ולא את הברירה. זאת אומרת, לפעמים יש איזושהי תחושה שבעולם נגיד, בעולם חומרי, אז אדם רוצה רכב שיהיה יד ראשונה, וכל הצרכים החומריים, מותגים וכן הדברים שהם מכובדים. אבל כשזה מגיע לקניית ארבעת המינים, תביא לי משהו קשה לברכה, הכי זול שאפשר. לפני שנייה, אתמול היית, הלכת לחנות, מותג, קנית, תביא לי את המותג הכי טוב. אז לפעמים זה נובע מאיזושהי תחושה, ברוחניות, זה לא... רוחניות. חשוב שתהיה רוחניות. אני חיפשתי פה את הצד המוסרי, אבל באמת כל הפרק פה מדבר, כל ההפטרה מדברת על הצורך בקורבנות מכובדים, שכביכול הכהנים מביאים קורבנות שהם לא טובים, והקדוש ברוך הוא אומר, שתסגרו את הדלת, כן? מי גם בכם ויסגור דלתיים ולא תאירו מזבחי חינם, אין לי חפץ בכם, אמר אדוני צבאות, ומנחה לא יוצא מידיכם, כי ממזרח שמש עד מבוא, גדול שמי בגויים, ובכל מקום מוכתר, מוגש לשמי, ומנחה טהורה, כי גדול שמי בגויים, אמר אדוני צבאות. ומביאים גם המפרשים, שגם הגויים יודעים שהקדוש ברוך הוא אלוהי האלוהים, זאת אומרת, יש פה איזושהי הבנה שמעל הכל עובד הקדוש ברוך הוא, ולכן ממילא אנחנו, אנחנו צריכים לתת דברים שיהיו כמה שיותר מכובדים. אני באמת התלבטתי למה זה, אני לא הצלחתי למצוא את הקשר דווקא להפטרה הפותחת שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, ואחרי זה מסע שלם תשקיעו בעבודת השם. אז אולי זה כמו שאמרנו לפני זה, שלהיות בעל זה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו זה מחייב. זה לא זה מחייב, אבל בית מקדש הוא המקום הכי מרכזי בעולם, ולכן הוא צריך להיות גם בסטנדרטים הרוחניים כמובן, אבל גם בסטנדרטים הגשמיים ברמה הגבוהה ביותר. זה קודם כל מוסר בשבילנו, אני חושב מוסר חשוב, שלהשקיע במצוות, כי דבר שהוא חשוב, מתייחסים אליו בצורה
בצורה מכובדת. ואם מתייחסים בצורה לא מכובדת, כנראה שזה לא כל כך, כנראה שזה לא כל כך חשוב. ולכן, אחרי שיעקב מקבל את הברכה, אז איך לדעת, יש לנו משימה גדולה מאוד. אבל בסוף ההפטרה, אחרי שהקדוש ברוך הוא משהים לא מתנהג יפה, אם לא תשמעו ואם לא תשימו הלב, לתת כבוד לשמי, אמר אדוני צבאות, ושילחתי בכם את המהרה, והראותי את ברכותיכם, וגם הראותי הכרמכם שמים הלב, הנה אני גואר לכם את הזרע, וזרעתי פרש את פניכם. דברים קשים. אבל, אז מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? בידעתם כי שילחתי עליכם את המצווה הזאת להיות בריתי את לוי, אמר אדוני צבאות, בריתי הייתה איתו, עכשיו הקדוש ברוך הוא פונה ללוויים שהם מוסרי דבר השם, החיים והשלום ואתנה לו מורה ואיראני מפני שמניחתו, תורת אמת הייתה בפיו, ועוולה לא נמצא בשפתיו, בשלום ובמישור הלך איתי ברבים ישים מאבות. זאת אומרת, באמת ההפטרה מסיימת, כן, באמון בכהנים, בלוויים, בכהנים, שמי שנותן את התורה למוסר תורה לעם ישראל, הוא צריך להיות בצורה כזאת שתורת אמת הייתה בפיו, עוולה לא נמצא בשפתיו, הכל ככה ישר, פלס, מסירה של תורה אמיתית, כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיו, כי מלאך אדוני צבאות הוא. אז ככה מסתיימת ההפטרה, כי אחרי זה יש פה עוד דברים שאתם סרתם מן הדרך, הכשלתם רבים בתורה, אבל איך אומרים, עצרו את ההפטרה במקום טוב, ויש פה דרשה מעניינת שחשוב לשים אליה לב, כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיו, כי מלאך השם צבאות הוא. דורש את הגמרא, אם תלמיד חכם דומה לך כי מלאך השם תלמד תורה מפיו, ואם לאו, אל תלמד תורה מפיו. ואני אזכיר את פעם בכיתה, באחד מהכיתות היה שתי מורים, שתי רבנים צדיקים, שתי ממש. ובאיזושהי סיבה חברתית, החלטתי שאני עובר מכיתה אחת לכיתה אחרת. וגם הייתי חצוף לא קטן. ואז פנה אליי המחנך הרב ואמר לי, אני לא מבין, כאילו למה חבל שככה, היה ברקע חברתי איזה חבר שרציתי ככה להיות איתו, אבל וגם אמרתי שאני יותר מתחבר לרב השני, ואז אמרתי את המשפט הבא שבאמת, אני חושב שכזה להתנצלתי, עד היום הקשרים טובים, אבל אמרתי משפט שצריך ללמוד מה לא להגיד, כן? אז אמרתי לו, מה אני אעשה הרב? כתוב, כי מלאך השם צבאות, לא אמרתי שהוא לא מלאך. אמרתי לו, הרב השני, נראה לי יותר מלאך השם ממך. הוא היה זורם, הייתה פה, אני הייתי חצוף, הוא היה זורם. ואז ככה אמרתי לו את הדבר הזה. נראה לי שהוא, אני מרגיש לי יותר מלאך השם ממך. ואז הוא אמר לי את הדבר הבא, הוא לא התבלבל, הוא די צדיק, יראת שמיים גדולה מאוד. אז הוא אמר לי, מה אתה חושב? כשאתה בא ללמוד אצלי כי אני מלאך השם, לא הבנת כלום. אמר לי, הדבר הזה, אם דומה לך רב כמלאך, זה באמת שייך לדורות שרבנים היו כמלאכים. אומר לה, אבל היום זה לא ככה. הוא אומר, אבל היום זה לא ככה. היום, שאומרים, כל הכבוד לנו הרבנים, אומרים, כל הכבוד לנו הרבנים, כשאני אומר משהו, אתה צריך לבחון את הדבר הזה, מבחינה, בכל הערך התורני, ולראות באמת, אני מציע, אתה לא שומע למה שאני אומר משהו בגלל שאני אמרתי. אם אני מבוסס על מקורות, אם אני באמת מוכיח ואומר את הדברים, תשמע, אני רק מציע, אם לא, אתה לא צריך. הוא אומר לכן, הוא אומר לי שמה שאמרתי, הדיון הזה, מלאך השם, לא מלאך השם פה, הוא לא שייך. למה זה חשוב, האמירה הזאת? האמירה הזאת היא כן חשובה. היא חשובה בהקשר הזה, שוודאי שעליו צריך לקבל תורה, וודאי שחשוב שמוסרי תורה, כן, הם תורת אמת הייתה בפיו, אבל לא נמצאת בשפתיו, זה ודאי. אבל לצפות שכל רב הוא יהיה מלאך השם, לא יודע אם יהיה לנו מי ללמוד באופן כללי. עדיין משתדלים, אבל זה, ולכן חשוב לדעת את האמירה הזאת שהוא אמר לי, תדע לך שגם כשאתה מקבל תורה, ומכבל תורה, אני אז שם, אני חושב שלא נהגתי בכבודו, הסתדר, מה שאמרתי, אבל אני זכיתי לפחות לזכות באמירה הזאת שהוא אמר, שכמובן שאנחנו צריכים לכבד תלמידי חכמים ולכבד תורה. פה
כל תמיד החכמים ואת כל התורה. לפעמים האדם שומע איזושהי אמירה מרב בנושא מסוים, וכל מיני אמירות מסוימות שנשמעות, אז אתה אומר, תשמע, עם אמירה כזאת אני שומע, איך אני יכול לשמוע, איך אני יכול בכלל להקשיב יותר לשיעורים האלה? כי לפעמים יש אמירה, לפעמים יש כל מיני השקפות עולם שונות, או לפעמים התבטאויות שהן חריפות, שבאמת עדיף היה שאפילו שלא יאמרו, ואז אתה אומר, תשמע, אם זה ככה, בוא נעשה מיקס גדול על כל העניין. ולא, בעקבות מה שאמר לי אותו רעם, צריך גם להיות מסוגלים לראות שיכול להיות שאדם אמר שטות, ובאמת היא שטות, ולהגיד, הנקודה הזאת, ההתבטאות הזאת של הרב כלפי עניין זה או אחר, היא לא עולה בקנה אחד עם כל מה שאני, נגיד, קיבלתי מרבותיי, מהשקפת עולם שאני מתחבר אליה. בסדר, בנושא הזה, אני, לכן זה לא מלאך השם או לא מלאך השם, יש פה התייחסות לגופם של דברים. בנושא הזה, זה לא עולה בקנה אחד עם כל ההבנה שלי בתורה, ולכן אני לא מקבל אותה. אבל, לא יודע, יכול להיות, יש לו חידושים מאוד גדולים בהלכות אחרות, ואני אמשיך לשמוע אותם. ואנחנו חייבים לסגל לנו את העין הביקורתית הזאת, כי אם לא, אז פתאום כבר כל הקרקע שאנחנו עומדים עליה היא עלולה להזדעזע. לכן זה הפסוק האחרון פה בהפטרה, כי צוותי כהן יש תעודה, אתה רואה בקשה מפיום, כי מלאך השם צדקות הוא ודאי המימד הראשוני, ודאי שאנחנו בתור בני תורה או רבנים, ודאי שהדברים צריכים להתנהג כמה שיותר, אבל כנראה שאף אחד לא מלאך, בכל מקרה, אבל אנחנו בתור תלמידים צריכים לדעת ולראות כל דבר ולמדוד אותו, ובאמת, אם הדברים הם לא עולים בקנה אחד, עם השולחן ערוך, או בכלל עם השקפה, עם הדברים, אז באמת יש את האפשרות לא לקבל אותם, כמו שאמר לי אותו רב, שזה שאני לומד תורה מפי, זה לא בגלל שהוא מלאך. כמובן, אתה לא מוציא מאיתנו את התביעה, בתור רבנים, בתור תלמידי חכמים וכו', להתנהג בצורה כמובן הכי ישרה וטובה. אבל מהצד השני, אנחנו בתור תלמידים, צריכה תמיד להישאר העין הביקורתית הזאת. ואם אנחנו בעצם לא רואים את הרב כמלאך השם, אז גם אם אנחנו נראה לפעמים דברים שלא עולים בקנה אחד, לא כל העולם הרוחני שלנו הזדעזע, כי העולם הרוחני שלנו הוא מתוך חיבור על הקדוש ברוך הוא, ולא מתוך מחיקה של עצמנו. אם אתה נמחקת לגמרי, אז כל זיוף קטן הוא מפרק אותך לגמרי. אבל אם לא, אז אתה בעזרת השם. בעזרת השם, נעשה ונצליח. זה רק ברור.